מה אתה מצלם? תגיד לי רוח? לא, לא, לא. איזה צלמים, יאללה. חכו, תראו את הקטע האמנותי, שימו לב. סוזוקי, סוזוקי על... הוא מדבר מהשטויות שלו גם כן. הופה, חסמו אותו. תראה איזה וידאו. הנה עכשיו הוא צופה. איזו תפיסה. אתה רואה ככה זו נראית תפיסה של קורדים. והנה המושיע מגיע בריצה. הופה. בוחן את המקום. ומשלב להילוך ראשון. בשיטת מה יהיה. מה הוא חושב שהוא עושה? תראה, הוא עובר. גל, בוא תראה. זה ונסוג. גל, בוא תראה, שידוך הזה. כנראה לפי מספר רישוי, אתה רואה. זוכית רישוי שלו. הנה, הוא מצלם את המספר רישוי. הוא לא הגיע במאזדה ככה, כאילו... הוא רוצה כנראה להפעיל את ההזקה שלה או משהו. חושב שיש לו מערכת הזקה. כי זה הרכב הכי חדשני שם, אה? תראה את הג'אנטים שלה. במקום שיתקשר למשטרה, שיזמין את השוטר, שיתקשר לבעל הרכב. תראה מה הוא עושה. מה הוא עושה? בואו, הוא מפצ'ר את הגלגלים. נכון? מה הוא עשה שם? לא יודע. חבל שזה בצד שלי, לא ראינו מה הוא עושה. הייתי הולך לחלון השני. כן, הוא רוצה להפעיל את ההזקה, אבל אין הזקה במכונות האלה. אבל זה לא עוזר הזקה, אבל זה סתם עושה רעש, הבן אדם עדיין לא ישמע את זה. אם זו הזקת ביפר, אז הבעל הרכב יקבל את זה בשלט שלו, אבל
במכוניות הללו, זה פולקסווגן פולו ישנה ואין הזקה אין שם. לו את זה, כן. גם האופל בכלל תשכח. אתה יודע, מצלמים אתכם עכשיו מקדימה? את הפנים ככה, בשורה זה נראה כמו קטע מאסקימו לימון. באמת? שיש את השלוש האלה שמצלמים אותם כזה מציצים כן, כן. הלאה. זהו, מה, האם אתה מתקשר למשטרה סוף סוף? האם קיבלת שכל והתקשרת למשטרה? לא. או שלא. יאללה, יאללה. Shit is about to go down, folks. שיהיה לנו בהצלחה. בעזרת השם נעשה ונצליח. אתה אומר לי לעשות 30 פעולות בבת אחת. מדוק כמה זה. זהו, חבר'ה, הגענו לרגע האמת. שני הבחורים חסרי אונים. הם הולכים על זה, חבר'ה, הם הולכים יהיה על מה זה. יהיה. שיטה יוקנעמית של מה יהיה. הנה, בבקשה. בבקשה, חבר'ה. מה זה, גנגבנג, כאילו, מה הולך? הוא מרים את ידיו. כן, הוא אומר, טוב, זה לא אפשרי. אני לא הענק הירוק פה. הוא משהו קרוב, הוא כחול. מי זה? הנה. הנה, גוליבר מצביע על אפולו הכחולה. של מי זה? של מי זה? אף אחד לא יודע. בורדו וכחול. אגב, הכחול הזה מזעזע. אני אגיד לך את האמת? מה? אפולו הכי מזעזע שאי פעם ראיתי. כן, מה זה הצבע הזה? כן, מגעיל. כולו שרוף בגג גם כך. כל הלקה שרופה, שיכסה אותה. אתה יודע למה? זה בגלל השמש בקיץ. כן. יאללה, עכשיו מנסים את מוזלם על הפולקסווגן. זה רכב גרמני, חבר'ה, הוא לא יזוז. לא משנה מה. ואכן הוא לא זז. לא, מרים ידיים. יד יותר נכון. מתייאש, עכשיו הוא מרגיש, הוא יעשה עכשיו איזה חישובים פה ושם באוויר. נגמרה לי הסוללה, הגלקסי 4 הזה. וואי, הגלקסי. הוא למטה יביא. וואו. אבל יש לו סוזוקי מסריחה, אחי. הסוזוקי הזה לא סוחבת את עצמו. מה, הוא מתכוון לגרור את הרכב? מעבב גריר, תסתכל. אם זה האוטו שלי, זה חבלה ברכוש. כן, אבל הוא היה צריך פשוט להתקשר לשוטרים, זהו, משטרה. במקום אסור לו לעשות דבר כזה? כן, הוא צריך לדווח על זה, הוא יכול לגרום לנזק לאוטו. מבחינה חוקית אסור לו לגעת בנזק ברכב של אחרים. סוזוקי לא תסחוף את האופל הזאת, תראו. זה מנוע 1000, זה 997 אם אני זוכר נכון. או 996. לאן הוא קשר? הוא מצא לו עם מה לגרור. עכשיו נמשכו את זה ידעני עכשיו. מפגרים האלה. עבודה ערבית. אשכרה. מתחיל להיות מעניין מרגע לרגע. אבל זה נזק הוא יכול לעשות. הוא רוצה לחבר לוו גרירה של הסוזוקי. אבל אין פה וו גרירה. בטמבון יש לו משהו של גרירה. הוא מחבר את זה לציריות. לגשר קדמי. וואו. לא יתפרק לטמבון, זה יהיה כזה מצחיק. תראה איזה וידאו, איזה צחוקים, הכל מצולם גם. אני אגיד לך את האמת, זה לא... אני ראיתי סרטונים כאלה וזה אף פעם לא נגמר. תקשיב, אני ראיתי אחד עם הונדה סבק יפה, באמצע שלג לא יכול לזוז, כי השלג היה למטה. במקום לבוא לקחת את חפירה להעיף את השלג, הוא בא לוקח רכב אחר, טנדר ענקי, כאילו, אתה יודע, מהחזקים האלו של איזה מנוע 4600. יאללה, משלב לי הילוך רוורס, קלאץ' לחוץ. וואו, הוא מטומטם, הוא לא הזיז את הרכב בכלל, אף פעם. אבל הוא לפגוע באוטו השני, זה הבעיה. ומתחיל לנסוע, האקשן מתחיל חבר'ה. הוא חי בסרט, אחי. איזה נזק הוא עושה. תראה המטומטם הזה. הוא מאותת, תסתכל, הוא מאותת. לאיפה אתה מאותת מטומטם? כי הוא לא יודע מה הוא עושה, אחי. הנה, הוא גורע אותה. אבל הבעיה לא ככה, אבל נוסעים. לא, אם הוא יעשה חזק מדי, הוא יעיף את הטמבון שלו. עכשיו הוא צריך למשוך. לא לתת ככה... עכשיו מדליק איתות בצד השני. תאותת. איזה, היום הזה נראה מעניין מיום ליום. אם ליום. היה לו טנדר זה היה מצליח לו. אבל לא, יש לו סוזוקי מסריחה. מנוע בקושי ילד. מנוע 3 צילינדרים. בקרת נזקים בסוזוקי. לא.
מה זהו, נראה סוזוקי? גם המכסה מנוע פתח אותו אם אני לא טועה. הנה. בדיוק ככה, הנה המדקה שלו. הוא שם לו צינור פה, הוא רוצה לשים את האות, לסגור את האות. נו, שייסע כבר. הצליח או לא? הצליח חלקית. נכון, בא לך לראות אותו נוסע אחי בשיא המהירות, זה מעיף את... הנה, הוא נסוג, חבר'ה נסוג. הוא ויתר? כן. ברור, כי הסוזוקי לא תסחוב את זה. הסוזוקי התפרקה. למה? בקרת נזקים, הלכה הצירייה, מכסה מנוע דפוק. הנה, מכסה מנוע, ידעתי שהוא פתח אותו. הנה, בבקשה, בקרת נזקים בסוזוקי, הלך מנוע. גיא, מקווה שאתה מעלה את הסרטון בלי ווליום. אתה רוצה בלי ווליום? כן, אני דווקא רוצה עם ווליום. נראה מה יהיה. נשמע אותו אחר כך. נשמע אותו אחר כך? תקשיב, השדלה התאבתה לו. המכסה מנוע לא נסגר. אין גדול. תקשיב, יום העבודה הזה, זה היום העבודה הכי מדהים שהיה לי. טוב, יאללה, הגרר מגיע, שיגרו גם את הסוזוקי. יאללה. הוא לוקח, הוא צובר תנופה. שלב להילוך ראשון. לא, הוא רצה, הוא בכוונה הזיז את הרכב. מה הוא עושה עם הפועל? שהוא יצא. כן. אבל למה צריך תנופה? אוי, גדול. יאללה, הילוך ראשון. והקלאץ' לא משתלב. נראה לי כדי להעיף ראיות. להעיף ראיות. מה זה מסכנים אחי? זה פס הזה. הם סתם אחו תסביכים שיתקו שלא משתלב בזה. הם מטומטמים, מה לעשות? יש פה כמה מצלמות אחי. יש מצלמה פה. בעל הרכב מגיע אחי, רואה שהרכב שלו עומד עקוב. כן, ישר אחי, והם אכלו אותה שתי הטמבלים. שני הטמבלים האלה עשו נזק לרכוש. העבירה פלילית ושישלמו עליה. נו מה, יש עיסוק כבר. אכל לי הסוללה. Никак не позвонить, мне уже 2 часа так пытается. הוא תכף יצא. קצת תוריד את המראות של עצמו, אבל... עכשיו כן, אחרי שהם הזיזו. הוא הזיז בכוונה טיפה כדי שהוא יוכל לעבור? זהו, עכשיו הוא יעבור. כן. על כל האדום, כי הפולקסווגן יותר... פולקסווגן זה רכב גרמני, הוא לא יעזור. אבל בעצם גם האופל גרמני. הופה. זהו. הגיע הזמן. אז שעתיים עבודה. וואי, זה נראה כמו קאבר לאיזה בוי בנד, לא?